בפרשס פורוס, סיידתר, בביסהרן כתוב, צורך להאמין, יהודי צריך להאמין שקשים שניטורים באיפר פורו ממש להקרוב עשה פסח, כמו שניטרים באיפר פורו ממש להקרבת הקורם פסח, כמו יחיים ניטורים בזמן הזה, בקריאס פרשס פורו, כל אחד ואחד לפי בחינו זה בקדיש. כל אחד ואחד לפי בחינו זה בקדיש שניטר בקריאס הפרשס פורו. כמו שניטרים אז מאיפר פורו ממש. סיפר רב צודיק הכהן מלובלין סיפר שמהסיפור הזה הוא גדל בשנות נעוריו. מה היה? הוא ראה פעם אבא ובן הולכים, זה אבא ובן היו עניים מרודים, לא היה להם לאכול, הם הלכו ברחוב, ובאמצע אבא ראה מטבע נוצצת, מטבע זהב, הוא ביקש מהבן, תתכופף תרים את זה. אז אמר לו, אבא אין לי כוח, תתכופף אתה. האבא התכופף, אבא הרים את המטבע וקנה בזה 13 תפוחים. ורב צודיק רואה איך שאבא מבקש מהבן, תאכל, תעשה את ברכה, תאכל תפוח. אז אמר הבן, לא, לא מגיע לי, אני לא התכופפתי, לא מגיע לי. ואבא התחנן לפניו, תאכל. הבן היה, אוי ברוכם, לא, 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 לא מגיע לי, לא מגיע לי. האבא התחנן, קרחמוב, הוא לא רצה לאכול. מה עשה האבא? קרחמוב, רב צודיק רואה איך שאבא אמר לו, אני צריך ללכת למקום אחר, והוא הולך קדימה. הוא התקדם לפניו הרבה. ורב צודיק רואה איך שכל 100-200 מטר הוא זורק תפוח על הרצפה. מה היה הכוונה? שכשהבן יעבור, הוא יראה את התפוח. אז הוא ירים את זה ויאכל. והוא רואה איך שהבן עובר אחרי 100 מטר, הוא מוצא תפוח בתוך זבל. הוא רואה איך שהבן מתכופף, הילד מתכופף, הוא מרים את התפוח ושוטף את זה ואוכל את זה. הוא עובר עוד 200 מטר, הוא רואה עוד תפוח. וזה שם זה נפל בג'ורה. הוא רואה איך שהבן מתכופף ואוכל, שוטף את זה, שוטף ושוטף ואוכל את זה. הוא עובר עוד קילומטר, עוד 100 מטר, הוא מוצא הילד תפוח בתוך מלד. הוא מתכופף עוד הפעם, והוא מרים את זה ושוטף את זה ושוטף את זה. ככה אחרי הדרך הארוכה רב צודיק רואה איך שהוא גמר את כל 13 תפוחים. אמר רב צודיק, הסיפור הזה לימד אותי, שאם הילד היה מתכופף כפיפה אחת קטנה בהתחלה, כשאבא ביקש ממנו, תתכופף להרים את המטבע, אז הוא לא היה צריך את כל הכפיפויות האלו. כל הכפיפויות זה לימד אותי. לפעמים בן אדם עושה כפיפה אחת בהתחלה, אז הוא לא צריך כל כך הרבה כפיפויות, אם זה בשלום בית, אם זה בנודם לחווי רוי, אם זה בנודם למוקוים, בכל העיונים, בן אדם כפיפה אחת קטנה בהתחלה, לא צריך כל כך הרבה כפיפויות. אוי, כמו מאמר החכם, תסבול קצת, לא תסבול הרבה. זו ישחיק הסתור, זה רפרשי של אמיניה, נסיים, חיקה חוק בליטה ממיניה, נסיים. בסיפור שהיה כאן בירושלים עיר הקודש, אחד גדולי הדיונים בבוררס סיפר שבאו לפניו שתי בלדינים, שתי עשירים, על דינטורי, הדינטורי היה על $2 מיליון. ביום שני, והוא הבטיח להם שעד שבת יהיה פסק, עד שבת יהיה פסק. שעתיים לפני חצות, כבר היה לו את הפסק ברור, שעתיים לפני חצות, הרב הזה, יש לו קבולה, שאחרי חצות הוא לא עושה שום מלאכה. אז שעתיים לפני חצות היה גמור הפסק, הוא ניגש לפקס, הוא רוצה להעביר את הפקס, את הפסק, איש פלויני חי ואיש פלויני זכאי. הוא רואה, הפקס לא עובד, קרא לטכנאי, עד שהוא תיקן את הפקס, נקרח שם החוט. היו כמה, ותכלס באמצע נהיה חצות. והפקס לא עבד בינתיים, אז אמר להם, חבר'ה, זהו זה. אצלי יש קבולה, אחרי חצות אין עבודה, לא עושים עבודה, זהו זה, נפסק. אמר, קצת כאב לי הלב, כי אני הבטחתי, וורט שלי זה וורט, מילה זה מילה, ואמרתי, עד שבת, אז היה צריך להיות עד שבת, אבל יש לי קבולה, קבולה זה מעל הכל. אני יש לי קבולה, שאחרי חצות אני לא עושה שום דבר. מוצאי שבת, מספר הדיין הזה, אני שומע כרמקול בירושלים, מכריזים לוויה. ניגש למרפסת, שומע מי זה הלוויה? אחד מהבלדינים, משתי הבלדינים. ומי זה היה? זה שהיה חייב את $2 מיליון. זה שהיה חייב $2 מיליון. הוא אמר הדיין, איזה נס, איזה השגורי פרוטיס שהפקס לא עבד. כי אם זה היה עובד, הייתי אוכל את עצמי, מי לא יודע שאם לא בגללי הוא מת. בגללי, בגלל אגמת נפש, כי ההוא נפטר מדום לב. התקפת לב. אז מי יודע, אם הפקס היה עובד, הייתי אומר שזה היה קרה בשבילי התקפת לב. בגללי, בגלל שנפטר זה שהיה חייב 2 מיליון.
אז הוא ראה שתי דברים. א', מה זה כוחה של... מה זה השגורי פרוטיס? הקדוש ברוך עשה שהפקס לא יעבוד, החוט לא יקרה, הכל בגלל שלך לא יהיה עגמת נפש. הלאה רואים כוחו של קבולה, בן אדם יש לו קבולה, אחרי חצות לא עושים מלאכה. אחרי חצות לא עושים מלאכה, אם הוא היה מפר את הקבלה, היה אוכל את עצמו. לא עלינו. והעיקר, לדעת מה זה מיני, צריכים לעשות השתדלוס, מילה זה מילה, השתדלוס, אבל אם הוא הולך ככה, תתן לו קדוש ברוך הוא לנהל את עולם. הפריילך השבס.